שניהם נכונים, וזה, עד כדי כך אתה לא יודע שום דבר. עכשיו שמישהו שואל שאלה, אז אתה במקום ניטרלי אתה ניגש. אתה יכול לתת לו מפה, אחד, לתת לו מפה, אחד, לתת לו מפה. ניגש לך, כאילו יש לך את האוברוויו הרחב, יש לך כל האופציות. אתה אומר לו, מה אתה רוצה מפה, מפה מה שאתה רוצה. קרה לי משהו דומה, כאילו שהייתי סוכן ביטוח, ולמה הייתי טוב מאוד? רגע, תעצור, רגע, מה הוא מספר לנו עכשיו? הוא בעצם מספר לנו מה השכל שמלובש במה שהיה לו קודם כשהוא היה סוכן ביטוח, ואני רוצה להוסיף עוד דבר, והוא בעצם עכשיו מבין איך הוא כבר קודם יכל להבין את זה ומה שקרה לו. זאת אומרת, כל מה שהסברתי עכשיו, כבר היה לך את זה קודם, כשאתה לא שמת לב לזה. אני כאילו פשוט מאוד, מרוב שהייתי, הייתי עושה 10-12 פגישות ביום. כאילו כל שעה זה פגישה. גם אני הייתי בא בלי ציפיות. הייתי נהנה מהאינטראקציה. אבל לא היה מעניין אותי, אם הוא יקלל אותי, הוא יזרוק אותי מהדלת. אתה שווה מה שבאת. אני באתי, אני בא לפה. והייתי סוגר הכי הרבה, ואתם שואלים, איך אתה סוגר? אני אומר, אני לא יודע מה אני אומר בכלל. זה הכל מה שקורה שם. ואנשים היו... אבל זאת התשובה. אבל זאת התשובה. היו כאילו, אני אומר לך, שלוש פעמים או פעמיים, מספר אחד בארץ, והיו שואלים אנשים יותר טוב לדבר ממני, מתלבשים יותר יפה, חכמים יותר טוב ממני, הכל יותר טוב ממני. ואני פשוט מאוד, אין שאלה שלא היית שואל, שלא הייתי נותן את התשובה, הייתי משחק עם זה. אולי בגלל שהיית בא לשקר. הייתי אומן. היית אומר אותו, זה עובר את הביטוח. לא, הייתי מגיע לפעמים, אני לא מדבר עם הבעלים, אדם על הפוליסה, אבל אדם חותם. מדבר איתו על התקרה. נשמע לך. מה זה אומר, אבל מה אתה מבין, איך זה מתחבר? לא, גם אני לבדתי עם ה... אז אני אסביר, אז אני אגיד לך, אני עוד מבין איך זה מתחבר, אז זה מי שהוא יסביר. אני הבנתי איך זה מתחבר. שפתאום, זה כאילו, שאם אתה כאילו בא בלי ציפיות כאילו, כאילו, הוא בלי... אם אתה בא במקום מוגדר. בלי אחיזה, מה שצריך לקרות קורה. הוא היה פתוח לכל הדבר. שלא חשוב לו, לא חשוב לו בכלל לנצח, חשוב לו המקום הזה של ה... אני אומר עוד פעם, אם אתה בא מתוך מקום מוגדר, וזה מתחבר למשפט הראשון, אם אתה בא מתוך מקום מוגדר, אפשר לפגוע בך. אתה תופס מקום, שטח, אפשר לפגוע בך, ואפשר להגיד לך אולי אתה טועה, ואתה יכול להיפגע, וכל שאר הסיפורים. ואז גם אין לך יצירתיות, כי למה אתה... הייתי זיקית. מה זה יצירתיות? אני אומר לך זיקית. למה בן אדם לא יצירתי? כי הוא מפחד לאבד את מה שהוא יודע. הוא מפחד לטעות. אז אם אתה מפחד לטעות, אז אתה נאחז במה שאתה יודע, אז אתה לא יצירתי. אבל אם אתה לא מפחד לטעות, אז אתה כל הזמן שואל אולי אני טועה. אז אם אתה כל הזמן שואל אולי אני טועה, אז אתה מגלה אין סוף רעיונות חדשים. ואז אם אתה מגיע עד הסוף, אז אולי אני טועה לכל, אז אין שום בעיה. הבנו? יש הרבה משפטים, בוא נעזר, אני לא יודע. ובנימה אופטימית זאת,